טוב, שלום לכולם. אנחנו כמה דקות בעזרת השם נתחיל את האתרת נדרים. נגיד בעזרת השם כמה מילים, כי אנחנו בלילה, בעצם בלילה האחרון של הסליחות של השנה של תש"פ. תש"פ אמרו לנו תהיה שנת פלאות, לא חשבו על הקורונה. אז שמעתי את הרב, איך קוראים לרב המצחיק הזה? הוא אומר, לא הרב פנגר, הוא אומר תש"פ"א תהיה שנת פעם אחת, מספיק, לא רוצים יותר. ריבונו של עולם, לא רוצים יותר. יש הלכה, אם בן אדם לא רואה את החבר שלו שנה, שנה שלמה, הוא ברוך השם חי, הכל בסדר, הוא נמצא בחו"ל, לא ראה אותו שנה שלמה. מה קורה אחרי שנה, משה? צריך לברך בשם ומלכות, בשם ומלכות, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם וחיי המתים. שנה, חודש זה משהו אחר, זה ברכת שהחיינו. שנה לא רואה אותו מברך ברכת מחיי המתים. מה זה מחיי המתים? למה מחיי המתים? אומר המהרש"א חידוש ענק. הוא אומר, היות ובראש השנה, כל שנה אנחנו נשפטים מחדש, בן אדם כאילו מגיע ראש השנה, הוא מת. ואז הקדוש ברוך הוא, כשהוא פוסק לו את הדין מחדש, הוא מחיה אותו מחדש. כל שנה בן אדם, מה שהיה לו כבר אין לו. לא בטוח שהוא עשיר, לא בטוח שהוא ככה, לא בטוח כלום, שום דבר לא בטוח. הוא כאילו מת. אחרי ראש השנה הוא חי מחדש. אז אם אתה לא רואה את החבר שלך שנה ועבר ראש השנה אחד, אתה צריך לברך מחיי המתים. ברוך אתה השם מחיי המתים, עד כדי כך. זה העוצמה, זה המהות של ראש השנה, שאנחנו ממש כפסע בינינו לבין ראש השנה. יש עוד, אמרו, סיפרו, בעצם שואלים מה ההנהגה הנכונה ומה המעשים הראויים כדי להביא לרחמים גדולים על האדם ועל המשפחה שלו כדי לזכות בשנה טובה. זה כולנו רוצים לדעת. אז מספרים על הגאון הרבי מבריסק, שהיה גאון עצום, יודע, כל היום לא, היה לומד, אבל כשהיה מגיע ראש השנה היה כל היום קורא תהילים, כל היום קורא בספר תהילים, כל רגע פנוי קורא בספר תהילים. כששאלו אותו אמרו לו, כבוד הרב, למה רק תהילים? למה אתה לא לומד תורה? אתה כל יום לומד תורה, כל יום גמרות, משניות, עניינים, עכשיו מגיע ראש השנה ואתה קורא תהילים? מה קורה? למה רק תהילים? מה, יש שכר ללמוד תורה בעיון וזה? למה אתה רק קורא תהילים? זה תורה, בוודאי שזה תורה. אבל תהילים אנחנו קוראים, אנחנו מתפללים. אבל תורה, אנחנו מדברים על תורה, ללמוד. סוגיות, רש"י, תוספות, ללמוד. אז שאלו אותו, אמר להם הרב בזה המילים. אמר להם, ביום ראש השנה, בן אדם דומה, כאילו שהתמוטטו לו, לא עלינו, הנכסים שלו. קדוש ברוך הוא, קדוש ברוך הוא יצילנו מדברים כאלה. אומר, מי שעד עכשיו היה מסודר בפרנסה שלו, וכל בני המשפחה שלו היו בריאים ושלמים, הייתה לו דירה, הייתה לו אישה, היו ילדים, היו לו חיים טובים, הרי שברגע הזה, ממש כפסע לפני ראש השנה, הכל תלוי על בלימה. ביום ראש השנה, הכל עולה על מוזניים. ועכשיו מחליטים מחדש. עכשיו פותחים את הכל ומחליטים מחדש. האם ימשיך לזכות לחיות עם אשתו ועם הילדים שלו? האם תמשיך להיות לו דירה בבעלותו? האם הבריאות שלו תמשיך להיות טובה כמו שהייתה? מה עם העבודה שלו? מה עם הפרנסה שלו? הכל, הכל, הכל נקבע מחדש. שום דבר לא ממשיך כרגיל. אנשים חושבים עולם כמנהגו נוהג. היינו שנה, נמשיך שנה הבאה. מה פתאום? אין דבר כזה. שום דבר לא ממשיך כרגיל משנה שעברה. אלא מה? הכל נקבע מחדש. ולכן ההכרעה תלויה ביד האדם כמה יבקש רחמים מבורא עולם לזכות להמשיך לו את כל הטוב ברוך השם שנתן לו עד עכשיו, שימשיך לתת לו את הטוב, ולא רק שימשיך לתת לו את הטוב, אלא שיוסיף לו עוד כהנה וכהנה. ואיך עושים את זה? איך עושים את זה? גילו לנו רבותינו, על ידי ריבוי בתפילה, על ידי ריבוי בבקשה לפני בורא עולם ברחמים ובדחנונים, שייתן לנו שנה טובה. וזה ממש מה שאנחנו קוראים בפסוק, כדלים וחרשים דפקנו דלתיך. דלים וראשים בלי כלום. אנחנו עניים, אין לנו כלום ואין לנו שום דבר. לכן אמר להם הרבי מבריסק, אני מעדיף לומר תהילים יותר מאשר ללמוד את הלימודים הקבועים שלי. למה? כי בדרך לימוד תמיד מתעוררים אצלי שאלות וספקות וקושיות, ואז אני צריך ללכת לחפש בספרים. הדרך לספרים, דקה, שתיים, שלוש, חבל לי על הדקה, שתיים, שלוש, אני אקרא תהילים. עד כדי כך. יום ראש השנה, על זה אמרו רבותינו, מי ימלל גבורות השם, ישמיע כל תהילתו. מה זה ימלל? ימלל זה כמו שאנחנו לוקחים את ההדסים ואנחנו למולל. ממוללים אותם. מי ימלל גבורות השם?
מי ייקח את הגבורות של הקדוש ברוך הוא, את הדינים, וככה ישבור אותם, יקמת אותם? מי יכול לעשות דבר כזה? לקחת דין ולהפוך אותו לחסד. מי ימלא אל גבורות השם? המשך הפסוק מה אומר? ישמיע כל תהילתו, תקרא תהילים. תקרא תהילים, תמולל אל גבורות השם. זה הכוח של ספר תהילים. ולכן, בעל התניה גם כן, מספרים עליו, היה צמוד לספר תהילים כל היומיים, יום ראש השנה, צמוד לספר תהילים. אמר לתלמידים שלו, תמעיטו בשינה כמה שאתם יכולים. זה שני ימים גדולים שתופסים לנו את כל השנה. שיחה בתהילה, לא במקומותינו. ונצלו את הזמן לומר תהילים. נצלו את הזמן לומר תהילים. גם רבי אלימלך מליז'נסק היה משכים קום לפני עלות השחר, אומר את כל הזמירות בנעימה ובכוונה, ועולה, החזן עורך, הוא עושה את התקיעות ומתפלל גם תפילת מוסף. אמרו רבותינו, מה זה ספר תהילים? בספר תהילים יש מזמורים. מה זה מזמורים? מזמור זה מלשון לזמור ולהחריט. מה זה מזמרה? מה עושה מזמרה אופר? חותכת. מה זה מזמורים? מה הם עושים? הם ממוללים. הם חותכים את כל הגבורות. זה הכוח של מזמורים של ספר תהילים. וזה מה שאנחנו צריכים לעשות בראש השנה, כדי שהקדוש ברוך הוא יכתוב אותנו ויחתום אותנו לחיים טובים ושלום. זה פשוט, לא מסובך. ראש השנה להיות צמוד לספר תהילים. זה המשיל משל המגיד מדובנה, נדמה לי. הוא דיבר על החץ האחרון. בן אדם נכנס ליער, ויש לו ארסנל של חצים, ויש לו חץ מקשת. יש לו גם, אתה רובה, יש לו הכל. הוא שומע איזה רחש בשיחים, טרח יורה חץ. שומע עוד פעם רחש בשיחים, טרח יורה חץ. בינתיים לא יוצא שום דבר. פתאום הוא מבחין, נשאר לו חץ אחד יחיד ומיוחד ואחרון. מה יעשה איתו? ישמור אותו מכל משמר. למה אם יבוא עכשיו אריה, אם יבוא נמר, והוא יזרק את החץ הזה לרוח, הלך עליו. הוא שומר את החץ הזה מכל משמר. אנחנו בשנה, נתפוס אותם ככה, כמו שצריך, נתפוס אותם כמו שצריך, נתפלל כמו שצריך, כדי שהקדוש ברוך הוא יכתוב ויחתום אותנו לחיים טובים ולשלום. כדי שמה שהיה הוא שלא יהיה. מה שהיה הוא שלא יהיה. זה לגמרי. עכשיו אנחנו בעזרת השם נתחיל לעשות האתרת נדרים. אנחנו נעשה את זה בעזרת השם בשידור חי, כי אנשים גם כן צופים בזה. אנחנו נושיב פה שלוש, נעשה את האתרת נדרים כמו שצריך, וכל מי שנמצא בעזרת השם בבית בשידור, הוא גם כן יכול לעשות את האתרת נדרים. אני אגיד לו בדיוק שהוא ישמע מה שאנחנו אומרים, ומתי הוא צריך לקרוא, ומתי הוא צריך גם כן. הנה, פה, עכשיו. עכשיו נעשה את זה. בוואטסאפ. יש קישור, אפשר להתחבר בוואטסאפ. בדבר הזה שאנשים שחושבים שזה הכל מתחיל ב-12:30. 12:30 מתחילים את הסליחות. אני יודע. לא, אבל היה הטעיה, היה גמור, צודק. מה עם עמי? עמי ורוני כנראה יבואו ב-12:30. יבואו ב-12:30? כן, זה מטריד. הבנתי. לא, נקרא להם. קשר, אין לי טלפון, קשר. אוקיי, אז אנחנו נמשוך עוד קצת בעזרת השם והם יגיעו. אז יאללה, נעשה את הנגלה הראשונה, בדיוק. בוא נעשה את הנגלה הראשונה, כשהם יגיעו נעשה את הנגלה השנייה. מעולה, מעולה. יאללה, בכבוד. בואו נעשה, בעזרת השם עכשיו, את האתרת נדרים. תיקחו ספר. בעזרת השם, יש זמן גם לקדיש, נגיד הכל. תפתחו, אני אעמוד, הרב זוהר יישב, ואחרי זה נחליף את הכל. תפתחו בעמוד, אנחנו עושים אתרת כללות, ובפנים יש גם את האתרת נדרים. עמוד 123. עמוד 123. תסתכלו סדר, אתרת כללות. תתקשר לאבי, תתקשר אליו, אולי צריך לפתור לו את השער. אם כן, הנה, יניב נפתח. מה זה? מישהו יהודי מתקשר. אה? מצד הקשר. מעולה. 123. הרב זוהר, שניים איתך ישבו, כל מי שמתיר, כל השאר יבואו לפה. שלוש פה ישבו, וכל השאר יבואו אחורה. לא, אני אהיה מאמי. יושב אחד פה. בדיוק, אתם, כל אלה שעומדים... שים את הספסף, כמו כל שנה. לא, רק שלוש יושבים, כל השאר עומדים. איך? אין לנו פה. זהו.
אז משה והרב זוהר, ואתה יושב. יאללה, בכבוד. כולם פתחו בעמוד 123? מה? עכשיו זה לא ביחד, עכשיו זה קורונה, זה כל אחד לבד בפינה. בכבוד, עמוד 123, אנחנו מתחילים. בסדר? שימון הרבותינו, הרי אנחנו שואלים ומבקשים מטרה, מן הקדוש ברוך הוא ומן תורתנו הקדושה, ומבית דין של מעלה, ומבית דין של מטה, וממעלתכם, שתתירו לנו ולנשינו, לבננו, לכל אנשי ביתנו, כל הנביאים אלינו, כל מיני נדרים שנדרנו על עצמנו ועל אחרים, וכל מין לשון נדר, וכל מיני נזירות ואיסורים שאסרנו על עצמנו או על אחרים בכל לשון שיהיה, וכל הסכמות שקיבלנו על עצמנו, או שהסכמנו אפילו במחשבה לעשות איזה מצווה בכל צד ואופן שיהיה, ומנהגים שהנהגנו את עצמנו לעשות איזה מצווה, או פרישות או סייגים מוגדרים, או חומרות ודברי זירוזים בכל צד ואופן שיהיה, ונהגנו הדבר ההוא שלוש פעמים או יותר, ולא פירשנו שיהיה בלי נדר, וכל מיני שבועות שנשבענו בכל לשון שיהיה על עצמנו, או על אחרים, בכל צעד ואופן שיהיה, וגם הרינו מבקשים ממעלתכם להתיר לנו ולכל בני ביתנו, כל מיני עלות, שמתות, חרמים, עירורים, נידויים, ונזיפות, וכינויים וכישופים, וכל מיני כללות שקיללנו את עצמנו את אחרים, או אחרים שקיללו אותנו, בין בהכיס, בין בחלום, ויפרט אם עברנו על אותם 4 ו-20 דברים שבדין ולדין עליהם, על כולם, או על מקצתן, או אפילו על אחת מהם, או שעברנו על שום דבר שחייבים עליו שום כללה, או שום גזרה, וכל מיני חלומות רעים שחלמנו על עצמנו לאחרים, או אחרים שחלמו עלינו רע, וכל מיני פתרונות רעים על החלומות שפתרנו לעצמנו לאחרים, או אחרים שפתרו רע לנו, וכל מיני מסירת דין שמסרנו על עצמנו, או על אחרים, או אחרים שמסרו עלינו, וכל מיני פתחון פה לרעה שפתחנו פינו על עצמנו, או על אחרים, או אחרים שפתחו פיהם לרעה עלינו, וכל מיני גזרות קשות ורעות, וכל מיני עין הרע, וכל מיני מחשבות זרות והירורים רעים, וכל מיני גאווה וחס, וכל מיני קפדנות וקינה ושנאה ותחרות, וכל מיני הזכרת השם לבטלה, וכל מיני דברים אסורים שיצאו מפינו, על הכל הרי אנחנו מתחרטים עליהם חרטה גמורה, ומבטלים אותם ביטול גמור, ואין אנחנו תוהים ומתחרטים חס ושלום על המצוות ומעשים טובים שעשינו, ושקיימנו או שקיבלנו או שהנהגנו, אלא הרי אנחנו מתחרטים על שקיבלנו העניינים ההם בחיוב נדר או שבועה, ואנחנו יראים לנפשנו, שלא ניכשל חס ושלום בעוון נדרים ושבועות, על כולם הרינו מתחרטים בהם, ועליהם חרטה גמורה, ומקבלים עלינו לשוב בתשובה שנאמר, ומעתה אנחנו מבקשים ממעלתכם להתיר לנו, עליהם עטרה גמורה. תגביה את הכל הרב זוהר, שמור. ברשות בית דין של מטה, וברשותנו הקדושה, ברשות סנהדרין גדולה, ברשות סנהדרין קטנה, מותרים יהיו כל קללות, עלות, ושמטות, החרמים, ביאורים, עמדויים, ומספרות, וביטויים, ביטויים, וכשופים, כל דברים רעים. וכל חברות רעים ונדורים רעים, מסירת דין ופתחון פה לרעה, וכל מיני דברים אסורים, וכל מיני גזרות קשות ורעות, וכל מיני עין הרע, וכל מיני מחשבות ואורים רעים, וכל מיני גאווה וכעס וקפדנות וקנאה ושנאה ותחרות, וכל מיני נדרים ושבועות ונזירות ואיסורים וקבלות ומנהגים ששמו על שום יהודי או יהודית, ובפרט ששמו עליכם או על שום אחד מבני בתיכם, וכן קללות שקיללו אתכם אחרים, או שקיללתם את עצמכם או שקיללתם את אחרים. בין בשוגג, בין במזיד, בין בחס, בין ברצון, בין בכוונה, בין שלא בכוונה, בין בחלום, בין בהקיץ, בכל אופן שיהיה, או שנכתבתם שום כללה, או עירור, או חרם, או נידוי, או נזיפה, או שום זרה רע, באיזה צד באופן שיהיה, על הכל מעתה ומעכשיו אנו מותרים, מתירים ומתאים עליכם את הכל, ויצאות קודשה וריחו שום דה, ובדין פמליה של מעלה ופמליה של מטה. מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם, שרויים לכם, שרויים לכם, שרויים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם. אין כאן כללות, אין כאן עלות, אין כאן שמטות, אין כאן אירועים, אין כאן חרמים, אין כאן עינויים, אין כאן נזיפות, אין כאן ביטויים, אין כאן כישופים, אין כאן דברים רעים, אין כאן חלומות רעים, אין כאן פתרונים רעים, אין כאן משרדים, אין כאן פתחון פה לרעה, אין כאן מחשבות, זרות ואירועים רעים, אין כאן גזרות קשות ואירועות, אין כאן עין הרע, זה נשים, אין כאן הרד של אנשים, אין כאן עין הרע, זה שונאים עוד אוהבים, אין כאן דברים אסורים, אין כאן קבלות, אין כאן מנהגים, כולם יהיו כתילים ומוטלים, וחשבו כחסד משבר, וכדבר שאין בו ממש, שביטים ושביקים, לה שרים לה קיימים, וכל מיני עין הרע יוסרו מעל כל ישראל ומעליכם ובתיכם ושלחו מצלות ים. כך כתוב ולא ידבק בעדך ואומה מן החרם, ומה נשוב עדיין מכרון, אפוא ונתן לך לחמים וריחמך וירבך, כאשר נשבע לעבודתך. אנא אדוני יתמלא ברחמים יכבשו רחמך תעשה, ריגול רחמך ומידותיך, ויתמתקו הדינים מעל עמך ישראל מעלינו. וזכור לנו כדותו של יצחק אבינו עליו השלום כאילו פרו, צבור ומונח על גבי המזבח, ותביא באפרו להצילנו לנו לכל ישראל מכל רע, ותבטל מעל כל ישראל כל מזרות קשות ורעות, וכשם שמסכימים ומתירים לכם הבית דין של מטה, כך הסכימו להתירו לכם בית דין של מעלה, וכל הקללות וחלומות רעים וכל פתרונים רעים וכל משרד דין,
לכל פתחון פה לרעה, לכל מיני גזירות פשוט ורעות, לכל מיני דברים אסורים, לכל מיני מחשבות זרות ואירועים רעים. כולם ידברו לכם לטובה ולברכה כתוב, ולא עבד ה' לא יכול לשמוע את מילם ויהפוך ה' לא יכול אחד כללה לברכה. כי היבך ה' אלוהיך, וכתיב ואתם הדרגים בה' אלוהיכם, חיים כולכם היום. חסה למען שמה, חסה למען אמינה, חסה למען תורתה, חסה למען תמישתך. יהיו לרצון תלפי לגבי לפניך, אדוני צברי גואלי. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך ירדמו, שלום. כולם יחד ומי שנמצא בבית. הרי אנחנו מוסרים הודעה לפני הקדוש ברוך הוא, ולפני בית דין של מעלה, ולפני בית דין של מטה, ולפניכם ומבטלים מעתה ועד עולם כל מין קבלה, אשר אם נקבל עלינו מנדרים ושבועות ונזירות ואיסורים וכונמות וחרמות והסכמות וקבלה בלב וכל לשון וכל צד ואופן שיהיה, בין בהקיץ בין בחלום, חוץ מנדרי קבלה תענית אשר נקבל, ותנאי מודעה זו יהיה קיים עד עולם, ולא יתבטל בשום צד ואופן שיהיה, ואם נשכח לתנאי מודעה זו ונדור עוד, או נשבע עוד ולא נזכור לתנאי מודעה זו, תוך כדי דיבור לנדר או לשבועה, או בשעה שאנחנו זוכרים לתנאי מודעה זו ונחזור לנדור, או להישבע מחמת איזה סיבה שתהיה, בין באונס, בין ברצון, בין בכוונה, בין שלא בכוונה, בכל לשון, בין בלשון נדרים ושבועות, או נזירות, או איסורים, או כונמות, או חרמות, או הסכמות, או קבלה בלב, וכל צד ואופן שיהיה, הרי אנחנו מבטלים אותם ביטול גמור, ומתנים עליהם שיהיו כולם בטלים ומבוטלים, לשרירים ולקיימים, ולא יהיו חלים כלל ועיקר, והרי אנחנו מעטם מגלים דעתנו שאין לנו חפץ בהם ולא בקיומם, כי אם בקיום תנאי מודעה זו, שלא תתבטל לעולם, ועוד אנחנו מוסרים הודעה לפניכם בכל ליבנו, ובכל נפשנו, והרי אנחנו מבטלים מעתה ועד עולם כל מין מעשה של איסור, אשר אם נעשה חס ושלום וכן כל מין דיבור של איסור, אשר יצא מפינו חס ושלום מהמעשים ומהדיבורים האסורים מדאורייתא ומדרבנן, או מדברי קבלה ומדברי סופרים, וכל מיני מחשבות זרות, וערעורים רעים, וכל מיני גאווה וכעס, וקבלנות וקנאה ושנאה ותחרות, וחמדה ותאווה ונקימה ונטירה, וכל מיני ראייה ושמיעה, וריח וקול ורמיזה אסורים, אם נעשה ונדבר ונחשוב אותם חס ושלום, בין באונס, בין ברצון, בין בשוגג, בין במזיד, בין בכעס, בין בכוונה, בין שלא בכוונה, בין בחלום, בין בעקיץ, מעתה הרי אנחנו מתחרטים עליהם, ומתנים עליהם שיהיו כולם בטלים ומבוטלים מעיקרן, ולא יהיו חלים כלל ועיקר, ובכולם נתחרטן ואון מעתה ועד עולם, ועוד הרינו מוסרים, מודה לפניכם בכל ליבנו ובכל נפשנו, שכל מחשבה רעה וערעור רע, ורעותה דליבה, אם יעלה בליבנו ומוחנו בפרט בעת התפילה ותלמוד תורה, וזה צד ואופן שאינו לכבוד רצון הבורא יתברך, ועכשיו אנחנו מבטלים אותם מחשבות וערעורים רעים ורעותה דליבה, שהם נגד רצון קודשה ברוך ושכינתה, ביטול גמור כחרס הנשבר, ומכל שכן אם נדבר איזה דיבור רע ואסור, ועכשיו יהיו הכל בטלים ומבוטלים, ועתה אנחנו מבארים ומפרשים בהר היטב, ואנחנו מגלים דעתנו רצוננו בכל ליבנו, כי רצוננו מאוויינו וכוונתנו לעבוד את בורנו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק וישראל, עבודה שלמה, עבודת אמה ומחשבה בדיבור ומעשה, ביראה ואהבה ושמחה כדעת מה לעשות, וכל מחשבה, דיבור ומעשה, שהם נגד רצונו יתברך, ועכשיו בטלים ומבוטלים כי הם מצד יצר הרע והכל הבל, הבל, באופן שכל עבודתנו לבורא יתברך שמו במחשבה בדיבור ומעשה, הכל הוא לעשות נחת רוח לפניו דווקא בלי שום פנייה כלל בעיקר, והכל הוא לשם ייחוד קודשה ואורחו שכינתה והתחילו ורחימו, ורחימו התחילו לחדש י' כ' וו' כ', בייחודה שלים בשם כל ישראל, לדעת רבי שמעון בן יוחאי, ורבי אלעזר בנו, ולדעת הרב רבי יצחק לוריה אשכנזי, המקום ברחמיו יעזרנו על דבר כבוד שמו, מעתה ועד עולם, יהיו לרצון עם רפי, והגיעו נגבי לפניך, אדוני צורי וגואלי. צירוף קודשה וריחו שכינתה, קיבלנו מסירת המודעה הזאת, אשר מסרתם גופכם, נפשכם ורוחכם ומשנתכם, לעילת כל העילות וסיבת כל הסיבות, וכל מה שתעשו מהיום, נגד מסירת המודעה הזאת, אין למעשה, אין לדיבור, אין למחשבה, אנחנו מבטלים אותו המעשה או הדיבור, המחשבה, בצירוף קודשה וריחו שכינתה, ולא יעשו בכם שום ראש נפלא. אמריקה, חזק, סיימנו כרגע את התרת נדרים, מי שישב בעזרת השם וצריכים להגיע עוד, אז אנחנו נתחלף ונוסיף אותם ונעשה. עכשיו אנחנו פה נפסיק את השידור ונתחיל בעזרת השם את הסליחות ונעשה את ההשלמה. אחרי זה אתה רוצה לעשות את זה?